ויקחו לי, ודאי לי. רש"י, לשמי. המצווה הזאת, של בית המקדש, צריך לעשות לשמה. מצוות אחרות, גם שלא לשמה. מתוך שלא לשמה, ולשמה. פה לא. פה זה חייב להיות לשמה. מה זה לשמה? לגלות שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. התאווה הקדוש ברוך הוא שתהיה לו דירה בתחתונים. כמובן, הארץ מלך חסדו, היה מקום כבודו, אבל זו הדירה בה"א הידיעה. ובדירה הזאת מתגלה שמו של הקדוש ברוך הוא. בשביל זה רצה צריך לבנות בית המקדש. וכי המשכן עשו לשמה? לא יודע. אבל הייתה הוראה אלוקית. וכי בית שני היה לשמה? לא יודע, אולי כן. אבל הייתה הוראה נבואית. בית ראשון, גם הייתה הוראה. אתה לא תבנה בית לשמי, בנך יבנה. אז יכול להיות שהנביא ראה שזה לשמה, ואף על פי שהיו הרבה חטאים בדורות האלה, מכל מקום, את זה עשו לשמה, או שהייתה הוראת שעה שאפשר גם לא לשמה. ואכן בית ראשון חרב, בית שני חרב, היו שם הרבה בעיות, בית שלישי אינו חרב, כי ייבנה כשנהיה זכים וטהורים. סוגריים, למה נתן הנביא אומר לדוד המלך, אתה תבנה בית לשמי? בהתחלה הוא אמר לו, כן, כן, בוודאי. בלילה חזון אלוקי לנביא, תגיד לו שיעצור. אתה תבנה בית לשמי? מה? דוד המלך הוא חשוד שלא יבנה לשמה? תשובה, משך חוכמה על התורה של רבי מאיר שמחה מדווינסק, באחת מפרשיות המשכן, ביקל פקודי תחומה, אנשים עלולים לחשוב שזה לא לשמה. אלא יחשבו שדוד המלך בנה בית המקדש מסיבות לאומיות. כמובן, אנחנו לא נגד לאומיות, אנחנו בעד לאומיות, אבל פה מדובר לשם השם. יחשבו שדוד בנה בית המקדש כדי לחזק מבחינה לאומית את הממלכה, הרי יש מלחמות, יש קשיים, או זה יחזק. אבל שלמה המלך, כבר היה שלום, כבר היה חוזק לאומי אדיר, אי אפשר לחשוד בו. אם כן, לשמה. לשמו של הקדוש ברוך הוא. ויקחו. למה לא ויתנו? אלא מי שנותן
הוא לוקח. כל מצווה שאדם עושה, מרימה אותו. מקדשת אותו. אשר קידשנו מסותה. מרוממת אותו. לכן כתוב, יקחו לי תרומה. איזה מילה תרומה? תרומה זה מילה שלא להרים. אין צורך לתנו לי מתנה. מס, לא יודע. אלא בזה שאדם עושה מצווה, הוא מתרומם. הוא מתקדש. וזה נקרא לשמה או לא? על הגבול. כלומר, הוא לא עושה את המצווה בשביל ריבונו של עולם, הוא עושה את המצווה בשבילו. אלא אם כן, הוא אומר, אני עושה את המצווה בשבילי, כי ריבונו של עולם ציווה עליי להתקדש, להתרומם. אז זה בסדר. שלושה נימוקים לקיום מצוות. ברכה. תשמעו מצוותיי, נתתי את ארציכם, יתרום על גבול. קדושה. אדם מתרומם, מתקדש. רצון השם. ברכה. קדושה. ייחוד השם. ייחוד ברכה קדושה, ראשי תיבות, יבוק. שלושה אופנים. יש אופנים באמצע. מי שלומד תורה ונהנה מזה, זה מעניין, זה יפה, זה לשמה או לא לשמה? שאלה כבדה. יש אמרו זה לא לשמה, כי הוא עושה את זה בשביל ההנאה האינטלקטואלית. קושיה. הרב קוק באורות התורה, בנפש החיים הוא דן בזה. גם בהקדמה, הרב קוק באורות התורה, אם הוא עושה את המצווה, גם כי זה משמח אותו, וגם לעשות רצון השם, זה בסדר. כי זה מהות התורה שפיקודי השם ישרים משמחי לב. אז אם הוא שמח, זה הלימוד. אבל אם הוא עושה רק בשביל השמחה, כי זה מעניין, אתגר, אינטלקטואלי, אז זה לא לשמה. כל הפלפול לשם פלפול. מה? כל הפלפול, לפלפל בשביל לפלפל. כן, אותו דבר. אם אחד מפלפל, כי השם אמר לפלפל, השם רוצה שנפלפל, שנקשה, שנתרץ, שנברר, אז זה לשמה. אבל אדם מפלפל, כי זה מעניין. אז זה לא לשמה. רק בשביל זה. כן? מה הכוונה לשמה לשם השם, לצון השם, מה לקרוא את זה, שהוא חותך שנעשה את זה? אתה שואל שאלה אחרת. על כל המצוות. וכי הקדוש ברוך הוא צריך כל המצוות. הוא לא צריך כלום, אבל הוא רוצה. הרבה פעמים אדם עושה דברים שהוא לא צריך, אבל הוא רוצה. אתם חושבים שהמורה בכיתה הוא צריך להיות מורה בכיתה, ויש לו כאב ראש מהתלמידים, מהנהלה, מההורים, מהכל, הוא מרוויח חצי גרוש? לא. הוא רוצה לעשות את זה. הוא לא צריך. אין לו בעיה בלי זה. אז הקדוש ברוך הוא לא צריך כלום, אבל הוא רוצה. למה הוא רוצה? אמרנו, כי תבע הקדוש ברוך הוא שתהיה לו דירה בתחתונים. אבל למה הוא צריך דירה בתחתונים? למה הוא צריך דירה בתחתונים? הוא לא צריך. הוא רוצה. רוצה נשם. אם כן, לימוד תורה, למצב כזה, יכול להיות באמצע. כי אין אדם לומד תורה, אלא גם מה שליבו חפץ. הוא נהנה, אבל לא בשביל זה הוא לומד. אבל בית המקדש
צריך להיות לשמה. אבל זה נכון. שאדם מתרומם, ויקחו לי. ספר הכוזרי, מי שיחזס לבית המקדש, הופך לאדם אחר. אם הוא בדרגה עליונה, הופך לנביא. אם הוא בדרגה חשובה, רוח הקודש. הוא הופך לאדם אחר. אבל זה לא לשמה. כן? כן, זה מה שאמרנו על לימוד תורה. לא, בית המקדש צריך שיהיה לשמה. תערובת זה אדם שמוכר תפילין, מתרוצץ, פעם לא היו תפילין. חשבו שזה חומרה לצדיקים. ואדם מתרוצץ, מעיר לעיר, מוכר תפילין, אבל הוא מתפרנס מזה. גם להתפרנס וגם מצווה. זה לשמה. שולחן ערוך. בשם תשובת רבינו מנוח. על שהוא מוכר תפילין, שיהיה לאנשים תפילין, אבל הוא מתפרנס מזה. אבל בית המקדש זה משהו אחר, זה השראת השכינה. אדם מקיים מצווה עם מחשבה אחרת. אני מתפלל 18 של מנחה במחשבה שזה 18 של עריב. יצאתי ידי חובה, בית המקדש לא. מחשבה פוסלת. אפילו מקריב קורבן על דעת לאכול אותו אחר הזמן. בסוף הוא אכל בזמן. לא משנה. המחשבה פוסלת. בית המקדש, זה בית השם. אי אפשר שם כל מיני פשרות וכו' וכו'. אז הוא מתרומם, תלוי. אם הוא נכנס לבית המקדש להתרומם, זה לא נשמע. אם הוא נכנס לבית המקדש להתרומם, כי זה רצונו של הקדוש ברוך הוא שהוא יתרומם, כמו שכתוב, ושכנתי בתוכן. אז זה נשמע. נושא שני, אשר ידבנו ליבו. ודאי אשר ידבנו ליבו. מה, יקחו בכוח משטרה? רש"י, לשון רצון טוב. נדבה, מתנדב, רצון טוב. מתנדב למילואים, מתנדב, רצון טוב. רצון טוב, רצון להיות טוב, רצון לעשות את הטוב. זה הדבר הכי גדול בעולם. שאדם יהיה לו רצון להיות טוב. אומנם הוא יכול לעשות רצון טוב, יכול לעשות דבר טוב, נגד רצונו. או גיבור. גיבור הכובש את יצרו. אבל זה חיסרון. שיצרו מושך לכיוון אחר. אבל נדבת המשכן, רצון טוב. איפה שנמצא רצונו של אדם, שם נמצא האדם. רצון טוב, ומה רצונו? שלשמו, ששמו של הקדוש ברוך הוא יתפשט בעולם. הוכחה, שמו ורצון, אותה גמטריה 346. זו הוכחה מדעית שאי אפשר לחלוק עליה כמובן. כן, זה מרכז חייו. מרכז חייו גילוי כבוד השם בעולם. כמובן, יש גם רצון רע. שנאת חינם, רצון רע. חורבן. יש רצון רע. יש רצון, מי שיש לו רצון טוב, יש לו הכל. מאיפה בא הרצון של האדם? מריבונו של עולם. אדם פותח את עצמו מרצונו של הקדוש ברוך הוא. רצון השם מתפשט בעולם ובכל העולמים. זורם בכל ההוויה רצון השם ומקיים את כל ההוויה.
אנחנו יותר רגילים לדבר, כמו ספר הכוזרי והרמב״ם, על השכל הפועל, שכלו של הקדוש ברוך הוא, מחשבתו, דעתו, זה מה שמקיים כל העולמים. אבל יש גדולי ישראל, כגון רבי שמעון גבירול, רבי יצחק אבן לטיף, המכונה הפילוסוף האלוקי, או שם דומה לזה, שאומרים הרצון הפועל. כמובן, זה לא סותר אצל הקדוש ברוך הוא. אל אדם יכול להיות סותר. אני יודע, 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 אבל אני לא רוצה. כמו שהמדריך נותן הסבר שעה בסניף, בחניך. אתה צודק, אתה צודק, אתה צודק. ואתה תעשה? לא. למה? לא בא לי. כלומר, הוא משוכנע שכלית, אבל הוא לא רוצה. אצל אדם יכולות להיות סתירות בין השכל והרצון. אבל זה לקדוש ברוך הוא, ודאי שלא. הוא השכל הוא הרצון. אבל דיברה תורה כשומע אדם, איך להסביר לנו. אז רצונו של כמובן, יש הרצון הטוב של כל ההוויה. הרצון הטוב של המין האנושי, פוטנציאלי. הרצון הטוב של כלל ישראל, והרצון הטוב של כל אחד ואחד. אני רוצה, אני אוהב, אני משתוקק. קודש הקודשים, קרובים. אחד ילד, תינוק, אחד תינוקת, מסתכלים אחד לשני באהבה. רצונו של אדם, שם הוא. בגמרא. הלכה האימא של אחד התנאים, לא זוכר מי, לבית המדרש. אמרו, קידושין, סוגיית כיבוד הבן. אמרה, הבן שלי, שלומד אצלכם, הוא לא מקיים כיבוד הבן. אוי ובוי, מה קורה? הוא חוזר מבית המדרש הביתה, עם רגליים מאובקות. אני מושיב אותו על כיסא, רוחץ לו את הרגליים במים, ושותה את המים, והוא מתנגד. ברור שהוא מתנגד. אמרו לו החכמים, אתה חייב. רצונו של אדם, זה כבודו. היא רוצה את זה, אז בזה, תכבד אותו. הרצון הטוב, כמובן. לא רק הרצון הטוב שלא מתגלה במעשים, ספר אורות, זה הנצרות, הרצון הטוב. אמירה ידועה של הנוצרים, סתירת לחי, תושיט לחי שנייה. אומר הרב קוק במאמרי הראייה, אבל זה רק אמירה, הם לא עושים את זה. בפועל נותנים סתירות כל היום. וכל הלילה מהבוקר עד הערב. רוצחים בלי סוף. איך קוראים לזה? אוקראינה, רוסיה, מלחמה שנתיים, 5 מיליון הרוגים. אז כנראה זה מוצא חן ביניהם. וזה לא מתקרב לשום סיכום. למה דיברתי על זה? זה הרצון שלהם. רצון רע. לא, צריך רצון טוב. אבל לקיים. אז הנוצרים אומרים, לכי, לכי. זה דיבורים. דיבורים זה זול. אז זה שכלול. לעומת עפרון בסורה. אברהם אבינו, ייקח קפת לחם ויזה קצת מים. בסוף אל הבקר רץ אברהם. מדבר מעט, עושה הרבה. עפרון, מדבר הרבה, מה 400 שקל ביני ובינך, מה הוא? ובסוף הוא לקח הכל. אבל הנצרות זה שכלול. לא שמדברים הרבה ועושים מעט. מדברים הרבה ולא עושים כלום. הרוצחים הכי גדולים במין האנושי.
גם המוסלמים רוצחים גדולים. יש תחרות ביניהם, אבל המוסלמים לא מגיעים לדרגת הנוצרים. מקווה שלא נעלבים. על מה דיברנו? אם כן, רצונו של האדם, רצון טוב. עכשיו יש שלוש תרומות. תרומת האדנים. כל אחד בקע לגולגולת. מס קבוע. האדנים זה מה שמחזיק את בית המקדש. קורבן ציבור. בקע לגולגולת. עבודת בית המקדש. תרומת המשכן. כל אחד איך שהוא רוצה, רוצה להתאמץ יותר, להתאמץ פחות, לתרום יותר, לתרום פחות. א', ב', שווים, כלל ישראלי. ג', מיוחד. כולנו כלל ישראל. אבל בתוך כלל ישראל יש הבדלים. אחד ירא שמיים, אחד לא. אחד לומד תורה בזמן הפנוי. אחד מסתכל בטלוויזיה בזמן הפנוי. זה הבדלה בין אדם לאדם. פרק בורת הקודש גר ג' הבדלה והכללה. הכללה והבדלה. יש דבר שמכליל את כולנו, עם ישראל. יש הבדלה, כהן, לוי, ישראל, תמיד חכם, עם הארץ וכולו. קיצוניות אחת, כולם שווים במעלה ההר. לא נכון. קיצוניות שנייה, כל מי שלא כמוני בדיוק, לומד תורה, הוא כולם עם ישראל. לא נכון. אז בית המקדש הוא כללי, הוא כלל ישראלי. אי אפשר לבנות בית המקדש בלי הסכמת כל כלל ישראל, ולא כמה צדיקים. כשהורים רוצים לבנות, זה צדיק, זה צדיק, וצד זה באמת צדיקים. אבל בית מקדש זה כלל ישראלי. זה לא צדיקים. אחרי מלחמת ששת הימים, לא זוכר, הלכו לרב צבי יהודה, אמרו לו, אולי נבנה בית המקדש? הוא אמר, לא, צריך רצון כל כלל ישראל. לחצו, לחצו. אמרתי, שאלו הרב אריה לוין, שהוא מהלכי. אמר רב אריה לוין, באישור ראש הממשלה. בית המקדש זה לא איזה מקום פרטי בשביל צדיקים. זה כלל ישראלי. וכל אחד תורם. היה בהתחלה בית מקדש פרטי, במות. כל אחד, יש לו על יד הבית, איך קוראים לזה ביידיש? שטיבל, שטיבל. בית מקדש, קטן, וזהו. משכן, איסור במות. נחב משכן, היתר במות. נבנה משכן, היתר במות. נבנה בית המקדש, איסור במות, גם אם בית המקדש יחריב. אבל בית המקדש הוא כללי, כלל ישראלי. וכל אחד יש לו אחיזה בבית המקדש, כפי מדרגתו. ושכנתי בתוכם, ושכנתי בכל אחד. אפילו עשרה עוסקים בתורה, שכינה שורה, פרקי אבות. מניין עשרה וחמישה, גם, גם. אגודתו, ושלוש, זה גם שלוש. שתיים, גם שתיים. אחד, אחד. אז תגיד ישירות אחד. עשר, שכינה שורה על עשרה, זה יותר מאשר על חמש, וזה מדרגות בהשראת השכינה. אדם הוא לומד, למדן גדול, וזה, אבל זה לא אותו דבר, כמו שניים, או הרבה. אז יש השראת השכינה בכלל ישראל, בית המקדש, ומתוך כך השראת השכינה בכל אדם בישראל, חלק כולם שווים, וחלק ייחודי לכל אחד. וגם כל אחד תורם לבית המקדש ככוחו. תמיד שואלים, מה אפשר לעשות היום לבנות בית המקדש? להוסיף קדושה. אתה רוצה לבנות בית המקדש?
והתכנסו שם אנשים לא קדושים? איך אני אהיה קדוש? כל מצווה שאתה עושה, בונה בית המקדש, כל מידה טובה, כל מצוות יישוב הארץ, כל מידה, מדינה, דבר למדינה, כל חייל שיורה כדור אחד, כל כדור בונה בית המקדש. וזה פגז, זה בונה הרבה. הייתי בבסיס, תותחנים, היו פגזים. ואנשים קשקשו על הפגז, את שמם, אמרו לי, תכתוב. טוב, הרדפה אויביי ואשיגם, ולא אשוב עד חלותם. אחר כך עשו פלפולים, איך הוא כותב פסוק, זה פגז, זה יישרף, וכולו. לא כתבתי את זה כדי שילמדו תורה על הפגז. אלא זה מליצה. תוספות, גיטין, דף ו' עמוד ב'. אחד אומר שיצרות ושיצרות, אל תדאג. והייתה ראשיתך מצער, ואחריתך תשגה מאוד. פסוק, זה לא פסוק, זה מליצה. נפקא מינה שם כתיבה שצריך לכתוב, עם פסים, בלי פסים. אבל בסוף אמרו לי, הפגז הזה נורא. על האויב, ועקב זה, זה הציל הרבה פצועים משלנו. זה בזכות התותחן. התותחן הוא פגז. אם כן, כל מצווה שאדם עושה, נקרב לבית המקדש. זו הנקודה השישית. נקודה ראשונה, לשמה. נקודה שנייה, הנובעת מזה, רצון טוב. נקודה שלישית, השראת השכינה מתוך כך. השראת השכינה בכלל ישראל. השראת השכינה בכל אחד ואחד מישראל, לפי מדרגתו, אבל כולם השראת השכינה. עד כאן.